שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי בן אדם שואל, האם הגעתי לשלמות ההבנה? מה זאת אומרת? כפי שהסברתי יותר מפעם אחת, מי שרוצה להיות מאושר צריך להבין את המציאות. להבין את המציאות פירושו להבין את עצמך, להבין את העולם, להבין את הרצונות שלך, להבין למה הדברים קורים כפי מה שהם, להבין מה זה התודעה שלך, מה זה הרצון שלך, מה זה הרגשות שלך, במה הם תלויים, מה קורה. והבן אדם שואל, איך אני יכול לדעת האם הבנתי את עצמי בשלמות, כן או לא? מה זאת אומרת? בן אדם מתעמק, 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 מגיע לאיזה תובנה, ואז שואל את עצמו, רגע, אני כבר מבין את עצמי בשלמות? או לא מבין את עצמי בשלמות? האם אני יכול להבין את עצמי יותר או לא? והשאלה זה בעצם איך בן אדם יכול לדעת האם הוא מבין את המציאות בשלמות, כן או לא? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. חד משמעית. אם אתה שואל את עצמך, האם הבנתי את המציאות כן או לא? סימן שלא הבנת את המציאות. הדרך שלך לדעת שהבנת את המציאות בשלמות היא כאשר השאלה שלך האם הבנתי את המציאות בשלמות תיעלם. כל זמן שבן אדם שואל את עצמו האם אני מבין את עצמי באמת, עוד לא הבנת את עצמך באמת. כל זמן שאתה שואל את עצמך האם כבר הבנתי את המציאות בשלמות, עוד לא הבנת את המציאות בשלמות. ואני אחדד עוד יותר. גם אם אתה לא שואל את עצמך, ואני אגיד, כן, הנה, אני לא שואל את עצמי, הבנתי את המציאות בשלמות, אני בטוח שהבנתי אותה בשלמות. אני אחדד עוד יותר. גם אם אפשר לשאול, האם הבנת את המציאות בשלמות, גם אז לא הבנת את המציאות בשלמות. זאת אומרת, כל זמן שקיימת שאלה, האם הבנתי את הדבר בשלמות, לא הבנת אותו בשלמות. זאת אומרת, אם שואלים אותך, האם הבנת את הדבר בשלמות, ואתה עונה, כן, הבנתי את הדבר בשלמות, כי ככה וככה וככה וככה, עוד לא הבנת את הדבר בשלמות. מה זה נקרא להבין את הדבר בשלמות? יש רמת הבנה מסוימת שבה אין אפשרות לשאול האם הבנת את הדבר בשלמות. ולא בגלל שיש תשובה שהבנת את הדבר בשלמות, אלא שיש פרספקטיבה מסוימת של המציאות שאי אפשר אפילו לשאול האם הבנת את הדבר בשלמות, גם את זה אי אפשר לשאול. כי יש רמת עומק כל כך גדולה של המציאות, שכשבן אדם מגיע אליה, השאלה עצמה נעלמת. השאלה האם הבנת את המציאות בשלמות, זה עצמו נעלם. למה זה נעלם? ואני אסביר גם למה זה נעלם. כי כשבן אדם שואל את עצמו, האם הבנתי את המציאות, האם הבנתי את עצמי כן או לא, בעצם מה המשמעות של השאלה הזאת? המשמעות היא שהוא נמצא בתוך נפרדות. מה זאת אומרת נפרדות? הוא מבין את המציאות בצורה כלשהי, והוא שואל את עצמו, האם יכול להיות שהמציאות היא שונה ממה שאני מבין אותה? אני מבין שאני רוצה כי ככה וככה, אני מבין שיש לי בחירה כזאת וכזאת. האם הדבר הזה הוא באמת אמיתי? כן או לא? ואז אדם שואל, האם הבנתי את המציאות בשלמות? דהיינו, האדם שואל, האם הגעתי לאמת האמיתית של המציאות? האם הגעתי לאמת שהיא מחויבת המציאות, שזה מחויב שזה יהיה ככה? והתשובה היא שלא. כי אם אתה שואל, אם אפשר לשאול אפילו, האם הבנת או לא הבנת, פירושו שיש משהו ששונה ממה שאתה חושב. זאת אומרת, אתה חושב דבר אחד, אבל תיאורטית יש עוד משהו. זאת אומרת, אפשר לקחת, נגיד שהבנת שאני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אפשר לקחת את המשפט הזה, להוסיף לו, לא, אני לא רוצה להרגיש טוב. אני חושב שהמציאות טובה. אפשר לקחת את המשפט הזה, להגיד לו, אני חושב שהמציאות לא טובה. כל משפט בעולם, כל תובנה שלא תגיע אליה, תמיד יכול להיות להפך, תמיד יכול להיות משהו שונה ממנה. מה הבנת? חקרת, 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 גילית שככה וככה. אוקיי, אבל אפשר להגיד שמה שאמרת זה לא נכון, שההפך נכון. אתה עכשיו תביא הוכחות, רגע, אבל יש לי הוכחה שזה ככה, יש לי הוכחה. לא נתווכח על הוכחות, אני חושב שיש לך הוכחות, אבל עדיין במציאות יש אפשרות לחשוב אחרת. עובדה שקיימת אפשרות לחשוב אחרת. אלמלא הייתה קיימת אפשרות לחשוב אחרת, לא היית צריך להוכיח שאתה צודק. אם אתה צריך להוכיח ולהביא הוכחות והסברים למה אתה צודק, זה סימן שאתה לא מספיק צודק. כי זה אומר שעדיין תיאורטית יש איזו אפשרות במציאות גם לחשיבה אחרת. מה לעשות שבמציאות יש את כל האפשרויות? נכון שאתה בטוח שככה וככה. אבל מה לעשות שבמציאות יש גם כן אפשרויות נוספות? עכשיו, נכון שאתה בטוח שהאמת היא אצלך. נכון שאתה בטוח שהנה יש לי מיליון הוכחות שאני צודק. בסדר, אבל עדיין המציאות, עם כל הכבוד לך, במציאות יש גם אפשרות נוספת. אתה לא... המציאות נותנת זכות קיום, מכילה בתוכה גם את אלה שחושבים אחרת ממך. ולכן כל זמן שאפשר לשאול האם אתה צודק כן או לא, אתה לא צודק. מתי הבן אדם לא יכול לשאול האם אני צודק כן או לא? כאשר הוא מבין את המציאות בצורה כזאת, שבה הוא מכיל בתוכו את כל הרעיונות. כי כל הרעיונות שבעולם בשורשם הם אחד. מה זאת אומרת? אם בן אדם ייקח שתי דעות,
אחד אומר המציאות טובה, אחד אומר המציאות רעה, שני הפכים, אחד אומר יש פה פיל, אחד אומר אין פה פיל, שני הפכים. והוא ישאל את עצמו, למה זה אומר שיש פיל? אומר שיש פיל. למה הוא שאומר אין פיל? אומר שאין פיל. וישאל, למה? ומה הוא יענה לו? ומה הוא יענה לו? ומה הוא יענה לו? והתחיל לעשות הפינג פונג הזה, וישאל, למה זה אומר שהמציאות חיים טובים? למה זה אומר שהחיים רעים? וישאל את זה ככה וככה וככה, בסופו של דבר הוא יקבל שכל מסוים, שמהשכל הזה, גם הוא שומר שמצאות טובה, גם הוא שומר שמצאות רע, שניהם צודקים באותו מידה. גם הוא שומר שיש פה פיל, גם הוא שומר שאין פה פיל, מצד האמת שניהם צודקים באותו מידה. ולמה? סתם במאמר מוסגר, כי כל המקומות נמצאים באותו מקום, למרות שזה נדמה שלא. אף על פי כן, כל המציאות קיימות בו זמנית. והרעיון הוא שכשבן אדם מגיע לפרספקטיבת האחדות, והוא מבין שהכל אחד, והוא מבין שגם הנפרדות היא באחדות עם האחדות, והאחדות עם הנפרדות, וכו' וכו', הוא מבין את העומק של המציאות, מבין שהכל אחד ממש, שם ממילא לא שייך לשאול אולי אני טועה. למה, לא אי אפשר לשאול אולי אני טועה? כי התפיסה של האדם מכילה בתוכה גם את כל שאר הדעות. זאת אומרת, גם אם תגיד במה אני טועה, תגיד, אני נגיד אומר שהחיים, נגיד שהמציאות טובה, ואני אגיד לך, לא, אני אומר שהמציאות רעה. אוקיי, אבל הרעיון הוא ברגע שבן אדם מבין שאין הבדל בין טוב לרע, שמי שזה בכלל דבר אחד, ממילא לא שייך להגיד אולי אני טועה. כי נכון, גם המציאות רע וגם המציאות טובה, שניהם זה אותו דבר בכלל, זה לא משנה, זה טוב והטוב והרע, בכלל אחד. הרעיון הוא, מה שאני בא לחדד פה, זה שיש מי שמעמיק בכל דבר בחיים ומגיע עד לקצה האחרון, שם הוא מגיע לנקודה שהוא לא יכול לשאול את עצמו, הוא לא יכול לשאול את עצמו האם אני צודק כן או לא. הוא לא יכול לשאול את עצמו האם אני הבנתי את המציאות כן או לא. למה? כדי לשאול האם הבנתי את המציאות, אתה בעצם צריך להיות מסוגל לחשוב שיש אפשרות לחשוב אחרת. אבל אם אתה מבין את המציאות בצורה כזאת שבה הכל אחד, ורק מי שיגיע לזה יבין את זה בשלמות, כשבן אדם מבין שזה הכל אחד, ממילא הוא מבין שכל האמירות בעולם הם רק היבטים שונים של המטבע, הם רק צד אחר במטבע, הם לא כוללים את הכל. גם מה שאני אומר עכשיו זה לא אמת מוחלטת, כי תמיד אפשר להגיד כן, אבל יש גם ההפך למה שאתה אומר, וגם ההפך נכון באותו מידה. והרעיון הוא שבן אדם צריך להגיע למצב שבו הוא יהיה מחובר לאחדות, ששם אין הפך. עכשיו, נכון שביום יום אתה מדבר בדבר מפוחו. שאני אומר משהו, ואני אומר שהדבר הזה נכון, אני בעצם אומר שהדבר השני לא נכון, אבל בשורשו שניהם נכונים באותו מידה. כל דיבור ודיבור של הבן אדם הוא תמיד עומד, הוא תמיד משמעותו היא שרק הדבר הזה יותר טוב מדבר אחר. הדיבור עצמו יוצר נפרדות. זה שאתה חושב מחשבה ואתה אומר זה דבר אחד, בעצם הפרדת אותו משאר הדברים. הראינו שבן אדם, ובעצם מה שאני בא לומר זה שכל זמן שיש לך שאלה האם הגעתי לאמת כן או לא, עוד לא הגעת לאמת. יותר מזה, כל זמן שמישהו יכול לשאול אותך שאלה אם הגעת לאמת כן או לא, אתה עוד לא באמת. כל זמן שהשאלה האם הגעת לאמת קיימת, עוד לא הגעת לאמת. כי כשתגיע לאמת ומישהו ישאל אותך האם הגעת לאמת, אתה תגיד לו, את כאילו, זאת אומרת, זה לאו דווקא לא, הכוונה לעצמך, אתה תגיד, רגע, אבל גם ההפך של מה שאני אומר נכון. אז ממילא לא שייך לשאול אם הגעתי לאמת או לא, כי שני הדברים נכונים באותו מידה. ואני יודע שעכשיו אפשר להתחיל לשאול, כן, אבל אולי האמת שלך זה שגם ההפך נכון, ואולי רק אחד מהצדדים צודק ולא גם ההפך נכון. אין בעיה, גם זה נכון. כי גם שני הצדדים צודקים, וגם רק הצד הזה צודק, וגם רק הצד הזה צודק. יש פרספקטיבה של האחדות, שממנה הכל אחד ממש. והדרך של האדם להגיע לזה, לחפש את האמת, זה פשוט על כל תיאוריה ומחשבה שיש לו, לשאול את עצמו למה. מי אמר שזה ככה ולא אחרת? אולי ההפך הוא הנכון. מי החליט שזה ככה ולא הפוך? אולי זה הפוך. בן אדם שעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע להבנת מציאות כזו, שבא כשהוא ישאל אולי ההפך הוא הנכון, הוא יגיד נכון, גם ההפך הוא הנכון. ואז ממילא אין כבר שאלה האם הגעת לאמת כן או לא. ושתהיה לכולם המשך של יום ודאות ואמת מוחלטת. תודה.